אוקיי, הפעם נדבר על סרטן הכליה, רנל סל קרצינומה, סרטן שלרוב מתפתח מהפרנכימה של הכליה, למשל מהקולקטין דקט וכדומה. סרטן הכליה, סרטן שאם אנחנו מדברים על הקליניקה שלו, שלא תמיד הוא נותן קליניקה, אנחנו נראה שלרוב זה מתגלה בצורה מקרית בהדמיה. אפשר לדבר על טריאדה של סרטן הכליה, שמבחינת קליניקה, שזה המטוריה, כאבים במותן ומסה נימושה. זאת טריאדה שמיוצגת רק בערך ב-10% מהמקרים. רוב המקרים, כמו שאמרנו, זה ממצא אינסידנטלי סרטן הכליה, שעושים בהדמיה, אפילו למשהו אחר יותר נכון. בהתאם לכך אולי, 30% מהמקרים הם מתגלים כבר עם גרורות בזמן ההבחנה. 20% מהמקרים מתגלים כבר בזמן ההבחנה עם תסמינים פרנאופלסטיים. איזה תסמינים פרנאופלסטיים אפשר לדבר עליהם? אתם רואים פה שכתוב פה את הסטאפו סינדרום, שסטאפו סינדרום זה רנל סל קרצינומה עם הפטיטיס הפיך כנראה, ו... בלי גורות כבדיות, ככה הם מגדירים את זה פה, אתם יכולים לראות. איזה עוד תסמינים פרנאופלסטיים יש? סימנים קונסטיטוציונליים, שזה הגדל משקל, חולשה. לזכור שסרטן הכליות, או בכלל הכליות יותר נכון, יכולות להפריש EPO, אריתרופויטין. לכן סרטן הכליה יכול להפריש את זה בצורה רבה ולגרום לפוליציטמיה, זה עוד פרנאופלסטי סינדרום שהוא יודע לעשות. ואחרון זה עלייה במדדי דלקת שהוא יודע לעשות. אוקיי. כשאנחנו מדברים על גורמי סיכון לסרטן הכליה, אנחנו מדברים על יתר לחץ דם, עישון, מחלת כליות ציסטי, חשיפות סביבתיות כמו למשל אסבסט. ואת סרטן הכליות אפשר לחלק מבחינה היסטולוגית, רק חשוב לזכור שזה לא מה שיקבע את הטיפול. מה שיקבע את הטיפול, אתם תראו שזה הסטייג'ינג. הגודל של הגידול, כמה קשרי לימפה מעורבים, איזה אזורים מעורבים, האם האדרנל מעורב, האם הקפסולה של הכליה מעורבת, אלה שאלות שיקבעו לנו את הטיפול. חלוקה היסטולוגית, שאפשר לחלק את זה ל-Clear Cell Carcinoma, שזה מקושר ל-VHL סינדרום, ש-VHL סינדרום זה המנגיובלסטומות, המנגיומות ב-CNS וברטינה, רנל סל קרצינומה מסוג קליר סל, ציסטות בלבלב ובכליה, ופירוכרומציטומה זה איזשהו סינדרום, נקרא VHL סינדרום, לא נתעסק בזה יותר מדי. ואתם רואים פה את הסוגים האחרים, פפילארי שיכול להיות תורשתי, הרדיטי פפילארי רנל סל קרצינומה, כרומופוב, קולקטין דאג ורנל מדולר, אוקיי? זה הסוגים ההיסטולוגיים. עכשיו, כשאנחנו רואים בהדמיה, או נגיד כשיש מסה בכליה, לרוב המסה שמתגלה היא מסה ממאירה. 80% בערך מהמסות שמתגלות בכליות הן מסות מליגניות, כן? לא מדבר על ציסטות, מדבר על מסות כאלה. ו-20% הן שפירות, בעיקר אונקוציטומות ואנגיומיוליפומות. ואם כבר דיברנו על מסות, בואו נדבר על ציסטות בכליה. בציסטות בכליה יש את הסיווג, אתם רואים פה, בוזניה קלסיפיקיישן, שציסטות בכליה יכולות להיות שפירות, לא דורשות התערבות, ויכולות להיות ממאירות, עם סימנים בהדמיה שהם סימנים ממאירים, והם יצטרכו לרוב הוצאה. אתם תראו ששלוש וארבע כאן, אלה שתי הציסטות שיצטרכו הוצאה, כן? הם מטפלים כמו רנל סל קרצינומה. אתם רואים, כתוב פה 100% מליגנסי בה, בוזניאק 4. אתם רואים גם פה בהדמיה איך אפשר לראות את הציסטות בכליה. הנה אתם רואים פה ציסטה, הנה אתם רואים פה ציסטה, ואתם רואים לפעמים שיש כל מיני דברים לבנים בתוך הציסטה ומסביב לה, אלה הספטציות. הנה פה קצת, אלה הספטציות שאתם יכולים לראות אותם גם כאן בתמונה. זה בוזניאק 1, זה מבנה ציסטי בלי איזה ספטציות או משהו כזה, וככל שאנחנו מתקדמים בבוזניאק אנחנו רואים שהספטציות נהיות יותר ויותר משמעותיות, נוצרות גם קלציפיקציות, הקיר של הציסטה נהיה יותר מרובה, ובסופו של דבר היא גם מקבלת ההדרה. ככל שיש יותר ספטציות, יותר קלציפיקציות, הספטציות יותר מרובות, ויש יותר ההדרה. בכלל, כשיש ההדרה זה מצב
מתקדם מאוד, זה מסמן לנו יותר ויותר ממאיר. יותר ויותר סיכוי לממאיר. פה אתם רואים למשל ציסטה ענקית, אבל זה בוזניאק אחד. בעיקרון, כן, בצורה מאוד כללית, בוזניאק 1 ו-2 לא עושים איתם כמעט כלום. יש תת סוג בבוזניאק 2, שהוא 2F, שאותו צריך מעקב. כי הוא קצת עם איזה 5% מליגנסי. אתם רואים פה 5% מליגנס וזה 2F. ואתם שוב פעם רואים, פה עכשיו אם נתעמק קצת, אתם רואים לב, שמים לב להבדל בציסטות, כן, שככל שאני עולה, יש יותר ויותר ספטציות, הן נהיות יותר ויותר רבות, יש גם קלציפיקציות פה, ו... בסופו של דבר, 4 יקבל גם ההדרה, שזה סימן מאוד רע בציסטה. אז כמו שאתם רואים פה, קטגוריה 3 ו-4 של בוזניאק, אלה שכאן, הם יהיו לקריטה. בוזניאק 1 ו-2 למעקב, בוזניאק, סליחה, לא לקריטה, בוזניאק 2F דורש מעקב. אוקיי. אז אתם רואים פה ממש את ההגדרות, סימפל ציסט, זה בוזניאק 1, ספטציות קלות וקלציפיקציות קלות, זה 2, ספטציות אבות, קלציפיקציות אבות וקיר עבה זה 3, וסוליד אלמנטס ואנהנסמנט, כלומר האדרה בהדמיה, זה כבר מליגננסי. אז איך מאבחנים? סימפטומים, בדיקה פיזיקלית, סיטי, הדמיה היא ממש חשובה פה כנראה. אין צורך בביופסיה, שימו לב לזה, אין צורך בביופסיה מרוב שרוב המסות הם אומרות דבר אחד, אלא אם חושדים בגרורה, גרורה שיושבת לה בכליה. כשיש לנו רנל סל קרצינומה, אז חשוב לנו להסתכל גם על רנל וין. למה? כי רנל סל קרצינומה יודע לעשות רנל וין טרומבוזיס, לכן כשאנחנו עושים את ההדמיה לתת מבט על הרנל וין. עכשיו אנחנו מגיעים לסטייג'ינג. סטייג'ינג מאוד חשוב, אתם תראו שהוא קשור לגודל, כמה הוא מערב, TNM, כמו שאתם מכירים, כמה הוא מערב את הרקמות מסביבו, איזה רקמות הוא מערב, כן, זה מבחינת החדירה שלו, זה מבחינת ה-T. האם יש או אין מעורבות של קשרי לימפה? יש פה רק N0, N1, זה שתי האופציות, אם הוא מערב N1, אם הוא לא מערב N0. וכמובן יש M גרורות. אוקיי, סטייג' 1, הקאט-אוף שלנו הוא 7 סנטימטר. אם הגידול הוא רק בכליה ופחות מ-7 סנטימטר, זה סטייג' 1. מעל 7 סנטימטר, רק בכליה, סטייג' 2. מערב איזושהי קשרית לימפה, הנה אתם יכולים לראות את זה פה, מערב איזושהי קשרית לימפה אזורית, ומעלה, זהו, הוא הופך להיות N1, והוא יהיה גם סטייג' 3. ברגע שיש N1, אוטומטית, הופך להיות סטייג' 3. אופציה נוספת מבחינה חדירתית, אם הוא T3, כלומר הוא זולג לפריפריה, לרקמה הפריפרית, כולל הוורידים הגדולים, אבל לא לאדרנל, אבל לא לאדרנל, והוא לא מערב את הקפסולה של ג'ירוטה. יש ג'ירוטה קפסול מסביב לכליה. ג'ירוטה קפסול, בואו נראה אותה. הנה אתם יכולים לראות פה את הג'ירוטה קפסול. כן, אתם רואים את הפיברוס טישו, ג'ירוטה פציה. בואו נראה אם יש עוד איזה תמונה טובה. לא, זאת נראית לי תמונה הכי טובה. אתם רואים פה, מאוד ציורי, נותן לנו להבין שזה הרקמה, סוג של הרקמה השומנית, הקפסולה השומנית שמערבת את הכליה, אבל זאת תמונה מאוד טובה. פיברוס טישו, הייתי צריך לומר. אוקיי, אז ב-T3, מבחינת החדירה, אז זה חדירה, אם אנחנו מדברים על T3, לרקמות הפריפריות כולל הוורידים, אבל לא לג'ירוטה ולא לאדרנל. כי אם כן יהיה לאדרנל או לג'ירוטה, אנחנו כבר עוברים, ל-T4 ול-Stage 4 בהתאם לזה. כן, אם יש חדירה לג'ירוטה או לאדרנל היפסילטרלי, זה כבר הופך להיות T4, זה Stage 4. שימו לב לקורלציה. T1 stage 1, T2 stage 2, T3 stage 3 ו-T4 stage 4. ולזכור שברגע שיש מעורבות של איזושהי קשרית לימפה, כלומר אנחנו ב-N1, זה מקפיץ אותנו מיד ל-stage 3, כבר לא משנה כמה החדירה. כמובן שאם החדירה T4 זה כבר stage 4. אוקיי, אז מה הטיפול? הטיפול תלוי.
תלוי במה, תלוי בגודל הגידול. אם אנחנו נדבר בצורה מאוד מאוד כללית, אז T1, שזה גידול עד 7 סנטימטר מוגבל לכליה, ילך לפרשיאל נפרקטומי, כן? עושים נפרון ספארינג, ו-T2 ומעלה, כלומר מעל 7 סנטימטר, ילך לרדיקל נפרקטומי, ואם יש גם חדירה שמערבת את האדרנל, כלומר T4, שמערב אדרנל, אז צריך לקחת גם את האדרנל החוצה. מה עושים ברדיקל נפרקטומי? הם סוגרים את העורק ואז את הווריד. חשוב לסגור קודם את העורק ואז את הווריד, ולא קודם את הווריד ואז את העורק, כי אז יהיה מלא דם שיצטבר ויהיה לנו בצקת, יכול להיות לנו דימומים קשים. מוציאים את הכליה ברדיקל נפרקטומי, אין בלוק, עם הג'ירוטה, ולא פעם עושים גם דיסקציה לקשרי לימפה אזוריים. אוקיי, זה הרעיון. T1, מתחת ל-7 סנטימטר, מוגבל הכליה, פרשיאל נפרקטומי. T2 ומעלה, כלומר, מעל 7 סנטימטר, אפילו אם הוא מוגבל לכליה, רדיקל נפרקטומי. אבל, יש מקרים שמתחת ל-5 סנטימטר, עם קומורבידיות גבוהה, אפשר לעשות אבלציה או קריו. ואם המטופל מתחת ל-3 סנטימטר גידול והוא לא מועמד ממש לניתוח, הוא לא טוב לניתוח, כן? אפשר לעשות אפילו אקטיב פולואר. אוקיי? זה קצת היוצאי דופן. יפה. דרך אגב, זוכרים שאמרנו שברנל סל קרצינום הוא יודע לעשות רנל ויין טרומבוזיס? שימו לב שהוא יודע לעשות את זה גם ב-IVC, אינפר ובין הקאבה, לא ציינתי את זה. אוקיי. רנל סל קרצינומה. אז דיברנו על הטריאדה שמופיעה, הטריאדה הקלינית שמופיעה רק בחלק קטן מהמקרים, ולרוב זה ממצא אינצידנטלי בהדמיה. לא פעם הוא מאובחן עם גורות ויש לו סימנים פרנאופלסטיים, בחלק לא קטן מהמקרים כבר בהבחנה. דיברנו על הגורמי סיכון בין היתר, עישון, יתר לחץ דם. דיברנו על התת סוגים ההיסטולוגיים ואמרנו שהם לא יכריעו איזה טיפול נעשה, אלא מי שיכריע יהיה הסטייג'ינג. דיברנו על זה שרוב המסות שנמצאות בכליה הן אמירות ורק 20% שפירות, ודיברנו על הציסטיק, כלומר מבנים הציסטיים עם סיווג הבוזניאק, וקצת ראינו תמונות. דיברנו על זה שבוזניאק 3 ו-4 מצריך כבר הוצאה, להתייחסות לזה כמו רנל סל קרצינומה, ולרוב לא צריך אפילו ביופסיה, אלא אם כן חושדים שהממצא שמצאנו בכליה הוא בעצם גרורה ממקום אחר. דיברנו על זה שצריך להסתכל על הוורידים, IVC ורנל ויין, מחשש לטרומבוזה שיודע לעשות הרנל סל קרצינומה, ועל הסטייג'ינג, על ה-T1 מתחת ל-7 סנטימטר, T2 מעל, T3 מערב רקמות פריפריות או ו-T4 חודר גם לג'ירוטה או לאדרנל האיפסילטרלי, ועל ה-regional lymph nodes, שזה ברגע שהן מעורבות זה N1, מקפיץ אותנו לסטייג' 3, וה-treatment שתלוי בעיקר בגודל של הגידול. אם אנחנו מעל 7 סנטימטר, מתחת ל-7 סנטימטר פרשיאל נפרקטומי, מעל 7 סנטימטר רדיקל נפרקטומי, במבט מאוד כללי על הטיפול הניתוחי. תודה רבה לכם, אם יש תיקונים, הערות או סברות, משהו כזה, בבקשה לכתוב. תודה רבה לסיכום של רועי, זה הרנל סל קרצינומה, סרטן הכליה, סרטן הכליה השכיח, נגיד את זה ככה, כמובן שיכולים להיות עוד כל מיני ממצאים, כל מיני אחרים במערכת הרנלית שלא דיברנו עליהם. תודה רבה לכם.